טוב, אז אני אייל, גר ברחובות. יש לי שתי דירות להשקעה, שיצא שהן ויצמן 37 וויצמן 38, אחת מול השנייה, בשני בניינים אנטיקות. יום אחד קראו לי לחתום שאני מעוניין בפינוי-בינוי. אני רואה איזו בחורה צעירה, קוראים לה חן, והייתי מאוד סקפטי, הייתי בטוח שזה לא ילך. לא עבר כמה שבועות, ופתאום אני קולט שזה עובר עוד שלב, ואחר כך עוד שלב ועוד שלב. התחלתי להבין שזה אשכרה הולך לקרות. כמובן הייתי מאוד מרוצה, ועכשיו לקח איזה, היה כל מיני תסבוכות בדרך, אבל הכל נפתר. ועכשיו, אם אתם מסתכלים כאן, אתם רואים כבר קומה שישית בנויה. כמובן, אני מאוד מאוד מרוצה. הדירה השנייה, הקבוצה שם של הדיירים התחילו לנסות גם כן, הם ראו את הבניין הזה והם אמרו, גם אנחנו רוצים, כי זה גם בניין ישן, והם הסתבכו. הם התחילו להסתבך, התחילו להתווכח אחד עם השני, אחד רצה ככה, אחד רצה ככה. הכנסתי אתכן בקבוצת וואטסאפ, ולא עבר הרבה זמן, ופתאום דברים התחילו להתגלגל גם שם. ועכשיו כבר יש שם יזם שמעוניין, וזה עובר לשלבים הבאים, אז אני סומך על הבעיניים עצומות, אם היה לי עוד דירה, הייתי מכניס אותה גם לשם.